השבוע בסדר חברתי. עדכונים על מאבקים שדווחו במהדורות הקודמות. מעצר של עיתונאי פלסטיני בהפגנה השבועית בנבי סלאח. צו שטח צבאי סגור על הקלות הבלתי נסבלת בהוצאתו. תא השטח שאתם נמצאים בו מוגדר כשטח צבאי סגור. יש לכם 5 דקות להתפנות מרצון. פרצופה של המדינה. מה חושבים אמנים ישראלים על החברה הישראלית? זמר שר שירי מחאה, אני יכול לצעוק את המחאה שלי בדרך שאני יודע להביע אותה, וזה פסלים, זו אמנות. ולסיום, טקס הדלקת משואות אלטרנטיבי לישראל צודקת וראויה יותר. סדר חברתי, מהדורת האקטואליה של הטלוויזיה החברתית. מדי מהדורה אנו מדווחים על עוולות ומאבקים שונים. נפתח הפעם במספר עדכונים מנושאים שעסקנו בהם לאחרונה. בקיץ האחרון גרה משפחת אבו שמיס, הזכאית לדיור ציבורי, במעל ביפו, מכיוון שלא הוצא לה פתרון דיור הולם. וואפה, אם המשפחה, מוסרת כי בעזרת סיוע כספי של חברת הדיור הציבורי חלמיש, המשפחה שכרה דירה ביפו. וואפה ממתינה מזה שנים בתור לדיור ציבורי ומייחלת לקבל את הדירה לה היא זכאית. בינואר השנה פונתה רחל לוי מדירת עמידר ביבנה שבה התגוררה מרבית חייה בטענה כי איבדה את זכאותה לדיור ציבורי. כחודש אחרי הפינוי שיקנה עמידר בדירתה של רחל משפחה זכאית אחרת. רחל ממשיכה במהלכים משפטיים וציבוריים כדי להשיב את זכאותה. במרץ השנה הותקף אמין פרה על ידי אלמוני בדרום תל אביב. אחרי מספר ימים הודיע לו המשטרה שהתיק נסגר. בעקבות שאילתה שהפנתה הטלוויזיה החברתית למשטרה, נמסר שהתיק עודו בטיפול ושהחקירה ממשיכה. אביו של אמין מוסר כי 100 מיוצגים על ידי משרדו של עורך הדין מיכאל ספרד, המתמחה בהפרות זכויות אדם. בנובמבר 2011 דרשה הימנותה, חברת בת של קקל, לפנות את משפחת סומרין מהבית שבו היא מתגוררת בשכונת סילואן במזרח ירושלים. מאבק ציבורי הביא את הימנותה לדחות שוב ושוב את הדיון המשפטי. בינתיים חרדת המשפחה מפני איום הפינוי המיידי מתפוגגת. את בילאל תמימי מכיר מי שעוקב אחר התקשורת האלטרנטיבית בגדה המערבית. מאז שהחלו ההפגנות בכפרו נבי סלאח, תמימי מתעד את האירועים באופן קבוע ומפעיל את תמימי פרס, ערוץ תקשורת עצמאי. I try every week to upload what's happened in the village on my account on YouTube because I believe that the media is the biggest weapon we could have. We are dealing with non-violent demonstration and the media is the greatest thing to deal with in this demonstration. מבחינת כוחות הביטחון הישראליים, תמימי הוא מטרד. הנוכחות הקבועה שלו בשטח עם המצלמה מסכנת את החיילים החוששים להיות השלום אייזנר הבא. ביום שישי האחרון, תמימי, כאן בתמונה עם הווסט הצהוב, מתעד התרחשות שבין החיילים לקבוצת מפגינים. תוך רגע נעצר תמימי על ידי החיילים. תמימי הוחזק במעצר 72 שעות ושוחרר לביתו ביום שני אחר הצהריים. ערוץ היוטיוב שלו ממשיך להתעדכן. הכרזה על אזור כשטח צבאי סגור נפוצה במשטרים צבאיים כמו זה הקיים בגדה המערבית. בשנים האחרונות הפך השימוש בצו שטח צבאי סגור לדרך שבה הצבא מתמודד עם אלימות המתנחלים כלפי הפלסטינים במקום לרסנה. מבחינת החקלאים הפלסטינים, המשמעות היא פגיעה קשה בפרנסה. צו שטח צבאי סגור, הכתבה המרכזית. בשטחים, גם החוק וגם פורעי החוק פועלים על מנת למנוע גישה של החקלאי הפלסטיני לאדמותיו. פעמים רבות, תקיפות אלימות מצד מתנחלים כלפי חקלאים פלסטינים נועדו לגרום לחקלאים הפלסטינים להפסיק לאבד את אדמותיהם. מה אתה עושה פה בארץ הזאת בכלל? על פי חוק הקרקעות העות'מאני, נטישה של אדמה חקלאית על ידי בעליה למספר שנים עלולה להביא לאובדן החזקה שלו באדמה. חלאס, דחתי לי את המשטרה, וזהו.
זו בדיוק מטרת התוקפים, המקווים להשתלט על כמה שיותר אדמות פלסטיניות פרטיות. אתה צאצא של אנשים מירדן, לא מפה. תחזור לירדן, זה הבית שלך. אני מפה, אני נולדתי פה. הרבה יותר דורות ממך אני פה. כוחות הביטחון הישראליים, השולטים בשטח והאחראים עליו, עושים מעט מאוד כדי למנוע את התקפות המתנחלים. שמעתם אותי? תרדת, שטח צבאי סגור לצאת מפה מהאדמה. פה, כן, אפשר לצלם אותו, חתום הכל. מצפה יאיר, זה מה שכתוב, חתום, הלאה, אין ויותר מזה ויכוח. תצאו מפה, בבקשה. הפתרון השגרתי של הצבא במקרים בהם מתנחלים פולשים לאדמות פלסטיניות, הוא להוציא צו המגדיר את כל האזור שטח צבאי סגור. כל השטח פה שטח צבאי סגור, מיידית. הצו הוא דרך קלה לא לקחת אחריות, ואף עומד בסתירה לפסיקת בגץ. בגץ מורר בא לטפל בבעיה ארוכת שנים של מניעת גישה של חקלאים פלסטינים לאדמותיהם. ובהקשר הזה בית המשפט מתח ביקורת חריפה מאוד על כוחות הביטחון שמוציאים צווי שטח צווי סגור שמופנים כלפי הפלסטינים כדי להגן עליהם מפני אלימות המתנחלים. בית המשפט פסק שאם המטרה היא למנוע התנכלויות של מתנחלים, אז הצווים צריכים להיות מופנים כלפיהם. ולא כלפי הפלסטינים כצעד מניעתי. העותרים בבגץ מורר היו האגודה לזכויות האזרח וארגון רבנים למען זכויות אדם, יחד עם חמישה כפרים פלסטיניים שונים בגדה. אחד הכפרים היה אל ג'ניה, שנמצא צפון מערבית לרמאללה, ושתושביו סובלים באופן שיטתי מפגיעה בחופש הגישה לאדמות פרטיות. לפני ט"ו בשבט האחרון, אף הותקף הכפר בידי קיצונים שנצפו בורחים לעבר גוש תלמונים. מות לערבים, מה הם עושים ערבים בשבילו? החיילים והשוטרים שפועלים בשטח לא מודעים עד הסוף לחובה שלהם להגן על האוכלוסייה הפלסטינית. הם לא מודעים לכללים שחלים ביחס להוצאת צווי סגירת שטח. דוגמה לזה הייתה באלג'ניה בחודש פברואר 2012, אירוע נטיעות שארגנו שומרי משפט, רבנים לזכויות האדם. ובאותו אירוע הוציאו כוחות הביטחון צווי סגירת שטח. תא השטח שאתם נמצאים בו מוגדר כשטח צבאי סגור. יש לכם 5 דקות להתפנות מרצון, ואם לא, אני הולך להוציא אתכם בכוח. הצבא נימק את הצו בכך שהוא חושש כי מתנחלים מתכוונים להפריע לנטיעות. במקום להגן על הפלסטינים אשר רצו לאבד את אדמתם, החיילים, שחששו מעימות עם המתנחלים, בחרו לרמוס את זכות הגישה של הפלסטינים לאדמותיהם. אני בתור קצין משטרה, יש לי חשש, עצם האוטו שאתה נמצא פה, מתיישבים שיצאו, ויבצר אירוע של סדאץ פה. הנטיות נמנעו בכוח, ושני פעילים נעצרו. כמו במקרים רבים אחרים ברחבי הגדה המערבית, כוחות הביטחון התעלמו מפסיקת בגץ, ומנעו מהפלסטינים לאבד את אדמתם. זה עץ השלום. לא עץ מלחמה, זה עץ השלום. הם לא צריך לאנשים יהודים וערבים ביחד, הם יזרעו, זה עץ השלום. סיפורם של תושבי אלג'ניה הוא במידה רבה סיפורם של אלפי חקלאים פלסטינים אשר נדחקים למצב של ייאוש בעקבות גזל אדמותיהם. זה נוגע לכולנו. לאורך ההיסטוריה האנושית, ייאוש של קבוצה מדוקת תמיד היה בשורות רעות גם לצד החזק. כנראה ייקח לנו עוד זמן ללמוד מההיסטוריה. ולנושא אחר, מה חושבים אומני ישראל על החברה הישראלית? שאלה זו נזרקה לחלל האוויר, והתוצאה, תערוכה פוריה, קריאיטיבית, חזקה ומלאת הומור סרקסטי. ולא במקרה בחרו האומנים להציג את התערוכה דווקא בתחנה המרכזית החדשה בתל אביב. אנחנו בחרנו להציג אותה דווקא כאן, בלוקיישן המוזר הזה, בגלל שכאן זה כאילו החצר האחורית של פרצופה של המדינה, ודווקא לכאן רצינו להביא גם את המיינסטרים וגם את הדברים היותר ביזריים ויותר מעניינים. יש לנו 23 אומנים שכל אחד מהם מציג את המדינה דרך מבט עינו. הציור הזה רלוונטי לתערוכה פרצופה של המדינה, בגלל שהוא מתעסק עם יחסים זוגיים שיש לי עם בחור אריתראי. אני בקשר איתו. זה מראה שכשאנחנו מכירים את האחר, אנחנו לא מפחדים ממנו. אפשר לחיות איתו, אפשר לגלות סובלנות כלפיו, וגם פחות גזענות. כל צעקה היא שינוי חברתי. אומן מביע את עצמו בדרך שהוא מכיר אותה. זמר שר שירי מחאה, אני יכול לצעוק את המחאה שלי בדרך שאני יודע להביע אותה, וזה פסלים, זו אומנות. אני מאמינה שאומנות יכולה לתת, אני לא יודעת אם היא יכולה לשנות, אבל היא כן יכולה לגרום לאדם לחשוב.
לפחות כמה דקות. ככל שהעבודה יותר חזקה ויותר משמעותית, אז הוא חושב קצת יותר, ויכול להיות שמהמחשבה גם יצא בסופו של דבר משהו. התערוכה מתקיימת בגלריה המרכזית, בתחנה המרכזית החדשה, בקומה 5, והיא פתוחה לקהל ללא תשלום עד ה-20 במאי. ולפני סיום, נזכיר שלצד הטקס הלאומי של הדלקת המשואות בהר הרצל, מתקיים מזה 15 שנה טקס אחר, אלטרנטיבי, בו פעילות ופעילים מדליקים משואה ונושאים דברים למען ישראל דמוקרטית, צודקת יותר וראויה יותר. זו הזדמנות לפלאה להוקיר את אותם פעילות ופעילים, להגיע לטקס ולתמוך בהם. יום רביעי הקרוב, בשעה 7:45, בכיכר על שם אמיל גרינצוויג מול משרד ראש הממשלה בירושלים. אנחנו נהיה שם. עד כאן סדר חברתי להפעם, להתראות בתוכנית הבאה.